אהלן, מה נשמע? עבר הרבה זמן מאז שלימדתי בארץ, ולא מזמן שחררתי דמו של הסדנאות מוזיקליות בשביל הסטודנטים שלי פה, וחשבתי שיהיה נחמד לעשות איזה ניתוח של זה בעברית. אם בא לכם לראות את הגרסה המקורית, אני אשאיר לינק בדסקריפשנס. So without further ado, יש פה שני דברים מעניינים. אחד מהם, אתם תראו שאני תמיד בתחילת שיר מתחיל עם תנועות מאוד מאוד קטנות. הרעיון מאחורי זה לבנות את האנרגיה, אז חשוב להתחיל מאוד קטן, וזה כדי באמת שיהיה קל לי להעלות את האנרגיות אחרי זה. האלמנט השני שאפשר לראות פה, זה שאני מנסה לבנות מוטיב, וזה טריק, כי ברוב שירי הסלסה, האינטרו והאנינג של השיר הם דומים. אז אם אני מצליח לעשות איזו תנועה שהיא מאוד memorable, באינטרו אני יכול להשתמש בזה כדי לבנות מוטיב ולחזור לזה עוד הפעם בסוף השיר. ובמקרה הזה בחרתי משהו די מפגר, והחיוך, כי אני יודע אני מכיר את השיר, אני יודע שהאנדינג של השיר פה הוא אותו דבר, אז אני יודע שאני צריך לחזור לתנועה הזאת של הכנפיים. Te vas a acordar de mí, te vas a acordar de mí por el resto de tu vida. Y cuando te encuentres sola, que no tengas un momento de contento y alegría. בבאדי פה אני מנגן את הזמר בעזרת הפלג גוף עליון ועושה צעדים על שאר הכלים פה ושם. זה כנראה לא כל כך חכם בדמו להתחיל עם משהו כזה, כי הוא מסובך, אפילו שהוא מוזיקלי. הסיבה שבאמת עשיתי את זה בזמן הריקוד, היא שזה מחזיק את האנרגיות יחסית מדיום, מאוד קשה לפוצץ באנרגיות רק עם פלג גוף עליון או רק עם פלג גוף תחתון. אבל זה קשה, אז אולי לא הדבר הראשון שאתה רוצה להדגים איך שהשיר מתחיל. גנבתי שם, ברחו לי השלושה צעדים הראשונים, עשיתי אותם לפני הזמן, ואז בשלושה צעדים אחרי זה ניסיתי לגנוב את זה. חלק, נכון? החלק הזה זה ה-B של הבאדי, ואני מנסה להבדיל אותו קצת מה-A, אז אפשר לראות שכל התנועות הן קצת יותר גדולות. כנראה שקצת ברחה לי האנרגיה, הייתה קצת יותר גבוהה ממה שהייתי רוצה, אבל הרעיון של להבדיל את זה מה-A, שעוד שנייה נחזור אליו, אני חושב שזה די בולט, זו דוגמה לא רעה. זו דוגמה יפה לברייק שבו באמת שלושת החלקים מפורקים יפה. כל הקרישנדו של הברייק זה ספינים, העצירה על הברייק עצמו והחזרה. הגענו לשלב האינטרפטיישן ואנחנו מתחילים עם מונטונו סקשן. פה יש לנו שאלה ותשובה. אחד הרעיונות המוזיקליים שאני מנסה לבטא פה זה לעשות טכניקות שונות בקול ובאנסר. בחלק של הזמר, תנועות של הכתפיים באות הרבה יותר מהחזה, התנועות של הידיים הרבה יותר עגולות, הופ קצת. זה מין מישמש של הטכניקות שלומדים אצל פרנקלין דיאז ואצל פרננדו סוסה. לא לקחתי סדנאות אצל אף אחד מהם כבר די הרבה זמן, אז המישמש הזה הוא די פלימזי. זה בא יחסית בקונטרסט מאוד יפה לטכניקה קצת יותר ממבוית, קצת יותר אדולפו-לייק. המשקל הרבה יותר באמצע, הידיים עובדות מצד לצד פחות במעגלים, בטח אין את התנועה הגדולה הזאת של החזה. ואפשר לראות איך בשאלה ובתשובה זה ממש מרגיש קצת כמו סגנונות שונים של ריקוד.
חושב שיפה לראות פה שלמרות שהסגנונות מתחלפים, אני תמיד נשען על מה שאני שומע. כלומר, גם השיינסים פה וגם השיינסים פה וגם הבאדי מובמנט, זה אחד מהדברים שאנחנו עובדים עליהם בסדנאות. הגענו לשלב של הממבו בשיר. אני עובר לסגנון קצת יותר של בוגלו, שזה עם הראש, החזה והברכיים. חלק הממבו הוא בדרך כלל בנוי בליירס, אז מקום שיחסית נחמד לעשות אולי שיינס על לייר אחד, ואז עם האפר בדי על הלייר השני. רק שזה שיר שהוא די קשה, ואפשר לראות על הפנים שלי את הרגע שבו אני מבין למה הכנסתי את עצמי. אם תסתכלו עכשיו, תוכלו לראות את המוח שלי נוזל מהאוזניים. הגענו לשלב הסולו. סולו זה שלב עם הרבה מאוד אנרגיה. בסולו מהסוג הזה, סולו של פרקשנס, מאוד נחמד להיות מאוד מינימלי, כדי להפגין ולתפוס באמת את כל ההקשות השונות והמשונות. בבלו, הרופא, האל המרפא. גם בבלו. אלגווה, הטריקסטר, מסנג'ר, מאוד מאוד פופולרי. שוב חוזר הממבו, ובמין מוטיב אני חוזר לאותם טכניקות, לאותם צעדים. אפשר לראות שעכשיו אני קצת יותר סגור על זה אחרי שיצא לי להתאמן על זה בראונד הראשון. שוב, שאלה תשובה, ושוב אני עושה החלפה של הסגנונות. סגנון אחד הוא inspired by פרנקי מרטינז. אפשר לשים לב שהגוף מתפרק הרבה יותר לכל הכיוונים, הידיים הם פחות למשקל, והם יותר כדי לבטא את התנועות. הסגנון השני הוא אותו אחד ממקודם, ממבו כזה, מאוד סטנדרטי, משקלים באמצע, הרבה סוזי קיו, הרבה קרוסים, דברים יחסית הרבה יותר ממבואיסטים. אפילו הספין הוא הספין עם הטכניקה של פרנקי. חזרנו לאנדינג, אני מסיים את זה, יש פה קצת יותר אנרגיה משהיה באינטרו, זה חבל, אותו מוטיב מצחיק עם הכנפיים. אני אף פעם לא יודע איך לסיים ריקודים. אז זהו, זה היה הדמו, מקווה שמצאתם את זה מעניין. כמה נקודות שאני חושב ששווה לעבור עליהן, זה שמן הסתם הדמו מאולתר. כל הסדנאות שאני מלמד, המטרה שלהם זה סושיאל דנסינג, אז מן הסתם, אם הדמו לא יהיה מאולתר, אז אם אני לא יכול לעשות את זה, איך אני יכול ללמד את זה? נקודה מעניינת נוספת,
היא שכל הרעיונות שראינו פה אפשר לעשות בפרטנר וורק. הדמו הוא אולי רק בשיינס, אבל אפשר, כמו שאתה מחליף סגנונות בשיינסים, אפשר לשנות את הדרך שבה אתה רוקד עם הפרטנר. גדול, קטן, עגול, ישר. יש המון דרכים לעשות את זה. לבנות מוטיבים, אפשר פשוט בעזרת וריאציות שאתה חוזר עליהן באותם מקומות בשיר, לנהל אנרגיות, גם אפשר יחסית בקלות, בזה שאתה יכול להעלות את רמת המורכבות של הווריאציות שלך, את כמות הספינים ככל שהזמן עובר. זהו, מקווה שאהבתם, תהנו.